ערב טוב לכולם, 5 על 5, פרשת מסעי, כ"ט בתמוז, זה יום הולדתי דרך אגב. נפל בדיוק על התאריך של הגשת הרשימות, אתמול הגשנו את הרשימות של זהות בכנסת, את רשימת חברי הכנסת של זהות בכנסת, תכף נדבר על כך, אבל כמו תמיד נפתח אולי בכמה פרטים אינפורמטיביים. אז מחר, למרות כל הפעילות הנמרצת השבוע של הגשת הרשימות והלחץ עד לרגע האחרון והמגעים הפוליטיים וכן יהיה איחוד ולא יהיה איחוד, יחד עם כל זה הייתה גם התארגנות לדוכנים מחר, ומחר יש לנו בקרמיאל את ליסה, יוצאת שוב ומארחת אצלה את חגי בן עמי, זה יהיה במדרחוב של קרמיאל בשעה 10. בטבריה, עדי יוקר, בטיילת של טבריה בשעה 9. בפרדס חנה, אליהו שוורטוב, אירוע שקשוק, זה נקרא. האורנים 22, פרדס חנה, אני אגיע לשם גם כן בסביבות 12:30. האירוע מתחיל ב-11, אני מגיע מאירוע אחר במרכז הארץ לפרדס חנה, בסביבות 12:30 אני אהיה אצלכם שם בפרדס חנה. צפת, דביר חדד, הנמרץ, ממשיך את תפעלת המטה שלנו בצפת, רחוב ארלוזרוב, פינת ירושלים, ליד הגשר, בשעה 11:30. חיפה, איתמר הולדר, מרכז זיו, בשעה 10, כל הכבוד איתמר. תל אביב, משה קולינס, שוק הכרמל, קניות לשבת, חברים, 12:30. גם דוכן של זהות, גם קניות לשבת בשוק הכרמל בתל אביב, מה יכול להיות יותר טוב מזה? יחד עם משה קולינס. מעלה אדומים, מרים שראל, כל הכבוד מרים, פארק הפיל ב-10:30. יהיה איתכם שם ארקדי מוטר, המועמד מספר 4 שלנו, איש העלייה מרוסיה שעושה ימים כלילות כדי להביא את קולות דוברי הרוסית לזהות. כל הכבוד לך מרים, כל הכבוד לך ארקדי. באריאל, אליעזר יעקובסון, הנמרץ והמתמיד במרכז המסחרי בשעה 10, יחד עם המועמדת שלנו אסיה אנטוב, שיחד עם ארקדי עובדים חזק על הקולות הרוסיים. לא מיצינו את הפוטנציאל בקרב הקולות הרוסיים בפעם האחרונה, אנחנו עובדים קשה על המגזר הזה, וגם ליברמן לא צריך לסחוב את כולם אליו, הוא כרגע בעשרה מנדטים, בוודאי צריך להביא את המנדטים האלה חזרה לזהות. באשדוד, אלון ניסן, חוף הקשתות בשעה 9, כל הכבוד אלון, באשדוד, חוף הקשתות בשעה 9. ובבנימין, גדי שמואל, אזור תעשייה שער בנימין, מי שמכיר, כל הכבוד גדי, בשעה 12 מחר. בבית שמש, גרשון קגן, כל הכבוד לך גרשון, קמת מהשיבה, אני יודע, וכבר אתה חוזר לפעילות. מאוד מאוד מעריך את זה גרשון, יישר כוח. אז בבית שמש, בקניון נעימי, כניסה לאושר עד, שם המרכול אושר עד, החל מ-11:15. באפולה, סגית בן צבי, המתמידה והנמרצת, בתחנה המרכזית של אפולה בשעה 10. ובירושלים, יוסי, שוק מחנה יהודה בשעה 11, ושוב, גם דוכן של זהות בשעה 11, וגם קניות בשוק מחנה יהודה לקראת שבת, מה יכול להיות יותר טוב מזה, עם הבחור שלנו יוסי בירושלים. טוב, עד כאן לגבי מחר, יש דוכנים נוספים אגב, לא כולם מעודכנים כאן, יש פעילויות נוספות, אבל נסתפק בזה. ונעבור למה שהיה לנו השבוע, היה לנו השבוע מאוד מאוד, איך נאמר, אינטנסיבי, לחוץ. ובסופו, מפלגת זהות הגישה אתמול רשימה מפוארת. כל הרשימה, ללא יוצא מן הכלל, נבחרה בפריימריז בקרב חברי התנועה, ונבחרה בפריימריז פתוחים, דורגה בפריימריז פתוחים בקרב כלל אזרחי ישראל. כל הרשימה, ללא יוצא מן הכלל, הוגשה על פי סדר הבחירה, למעט ארקדי שנבחר על ידי כולם, אבל השתמשתי באחד השריונים שלי על מנת לקדם אותו ברשימה, על דעת ובתיאום עם שאר חברי הרשימה, כי באמת אנחנו צריכים זקוקים לנמרצות וליכולות של ארקדי בשביל להביא כמה למצות את היכולות שלנו בקרב ציבור דוברי הרוסית. רשימה מפוארת, פשוט רשימה מפוארת. במקום השני יש לנו את גלעד אלפר, לא צריך להכביר מילים על מה מדובר כאן. במקום השלישי יש לנו דוקטור רונית דרור. במקום הרביעי יש לנו, כפי שאמרנו, את ארקדי. ואחר כך במקום החמישי את דוקטור רפי מינס עם העסקים הקטנים, וכן הלאה וכן הלאה. כל הרשימה בדיוק לפי הסדר, רשימה להתגאות בה, רשימה להתפאר בה. ובעקבות הגשת הרשימה הזאת, האבק שוקע והתמונה מתבהרת. מפלגת זהות רצה בכל הכוח, בכוחות
מלוכדים ומאוחדים, משאירים מאחור כל מיני חששות וכל מיני צרימות שהיו לנו בשלב של עד הגשת הרשימה. אנחנו גם נמשיך מכאן, כפי שהתחייבנו, ונבנה את המועצה, את המועצה של מפלגת זהות, על פי לוחות הזמנים שקבענו לעצמנו, מפלגה לתפארת. מפלגה לתפארת עם בשורה מדהימה. אני רוצה לומר לכם שאני ממשיך לקבל מכתבים והודעות שאני חייב להודות שלא הייתי מודע, לא הייתי מודע עד כמה מפלגת זהות נספגה בתודעה של אנשים. רק אתמול קיבלתי שני מכתבים משתי משפחות שונות שלא יודעות אחת מהשנייה, שאמרו לי שבזכות בזכות מפלגת זהות הם נשארו בארץ. הם כבר היו ארוזים לירידה מן הארץ, הם ונשיהם וטפם וילדיהם. ורק התקווה שיצרה מפלגת זהות השאירה אותם בארץ. וזה מצטרף לאין ספור מכתבים וקריאות נרגשות שקיבלתי קודם לכן. אתם יודעים, כשאתה עושה את הדבר הנכון, כשיש לך את הבשורה הנכונה, את הרעיונות הנכונים, אז גם אם עוד לא נכנסת לכנסת, הרעיונות נכנסו אל המציאות ומתחילים לפעול. הפתק של זהות ניצח, חברים. הפתק של זהות והרעיונות של זהות והבשורה של זהות כבר נמצאת שם וכבר פועלת את פעולתה. ולעומת זאת, מפלגות אחרות שכן הצליחו בבחירות האחרונות להכניס אנשים לכנסת, אז בסדר, אז אנשים נכנסו. אבל מה הם עושים? מה השתנה במציאות? רק מי שבזהות, רק מי ששם פתק זהות, ניצח באמת בבחירות האחרונות ובבחירות הקרובות, גם הרעיונות יקבלו משנה תוקף, ובעזרת השם גם האנשים ייכנסו כדי לדחוף אותם עוד ועוד קדימה, וזה הולך להיות ניצחון גדול. הניצחון האמיתי, ההשפעה האמיתית, היחידים שלא זורקים את הקולות שלהם לפח, הם מי שמצביעים זהות, ותהיה התוצאה אשר תהיה, ואנחנו מתכוונים לנצח, שלא יהיה ספק בעניין. קצת נדפקנו אתמול, כשלא קיבלנו את האות זין, אנחנו עדיין נלחמים עליה, אבל זה לא הולך להיות פשוט. אבל מה שכן, גם אם זה לא יצליח לנו בסוף, ולא נקבל את האות זין, אני חייב פה להלל ולשבח את מי שעמדו כל הלילה בתור. אז לא כרגע מה קרה שם בדיוק, מה הסיבה, לא אכנס לזה עכשיו, הסברתי למי שצריך להסביר. שיקול הדעת במקום היה שיקול דעת שאי אפשר היה להחליט אחרת באותו רגע. אבל האותיות שקיבלנו, במקום האות זין, אם אכן היא לא תהיה, הן מדהימות. זין נון, זן. הזן את העולם כולו בטובו. הקמפיין שלנו הולך להיות ברובו קמפיין כלכלי. אנחנו הולכים לזון את עם ישראל, שפע רב בעזרת השם, בעזרת השם מעמדת משרד האוצר. חוץ מזה שזין נון זה בגימטריה 57, הפונקט נופל על יום הולדתי ה-57, תעשו לבד את החשבונות מה זה אומר, אין לי עסק בנסתרות, אבל זה נחמד מאוד. אם יהיה צורך, אנחנו נמתג את עצמנו במהירות, לא לדאוג, נמתג את עצמנו במהירות עם האותיות זין נון וזה יהיה בסדר גמור, לא לדאוג. טוב, מה עוד היה לנו השבוע? היה לנו את ה... הציפייה לאיחודים, כן. אז אתם יודעים שאחרי שהלקח המרכזי מכל המשובים שקיבלנו, למעלה כמעט אלף תפסי משוב שקיבלנו מתהליך הפקת הלקחים המפואר שעשינו אחרי מועד א', הלקח הראשון היה, הייתם צריכים להגיד שאתם ימין, אנשים התבלבלו וכו'. אז אמרנו. ונכון, למרות שרצינו לייצר שפה חדשה, כי למושגים ימין שמאל אין באמת משמעות של ממש בישראל. הימין החריב הרבה יותר יישובים מאשר השמאל, בוא נגיד את האמת. זה לא שאנחנו רוצים שמאל, חלילה וחס, אבל כבר לך תדע מה יותר מסוכן לארץ ישראל ולמחנה הלאומי. בכל אופן, הבנו שאי אפשר גם להמציא את השפה מחדש ולהתקדם. אמרנו, אוקיי, אנחנו נמצאים בתוך המחנה הלאומי, אנחנו גם נמליץ על מי שיעמוד בראשו של המחנה הלאומי. הבהרנו בדיוק איפה אנחנו עומדים, גם מי שלא זוכר בדיוק את 25 שנות פעילותנו הנמרצת למען ארץ ישראל והר הבית, מה שאתם רק רוצים, ולא קרה במצע את המדיניות שלנו שאינה משתמעת לשני פנים. אז אמרנו, כן, אנחנו נמצאים בתוך המחנה הלאומי, וגם על מנת להקל על החשש, וראינו את דרישת הקהל, תתאחדו כדי שלא יהיה חששות
לאובדן קולות, לאחוז החסימה וכדומה, ידינו הושתה לחיבור קוהרנטי ונכון עם הימין החדש, שזו הייתה המפלגה שעיקר הקולות נדדו בינינו לבינה ברגעים האחרונים. אנחנו איבדנו לימין החדש למעלה ממנדט, ממש ב-12 שעות האחרונות, אולי אפילו שניים. רואה איזה פלא. דווקא אלו שרוממות החשש למחנה הלאומי ולארץ ישראל בגרונם, דווקא אלו לא הושיטו יד, היד המושטת של זהות לא פגשה יד אחות, לא בימין החדש אצל הילד שקד, ואפילו ראינו ממש וטו של סמוטריץ' על כל איחוד שכזה, ולא בשום סיטואציה אחרת. אז קודם כל יצא מרצה מהשק, אמרו עליי שאני מגלומן, מתנשא ויהיר ולא מוכן ללכת עם אף אחד, אז הנה בדיוק להפך. היינו מוכנים, רצינו, לא רצו. ובאמת השאלה היא מדוע? מדוע? מדוע הם מוכנים להוציא לעצמם עין ובלבד שיוציאו לנו שתיים, נניח, חשבו שיחסלו אותנו בצורה הזאת וניסו לחסל אותנו בכל דרך אפשרית, ישרה או קלוקלת, אמיתית או נקייה או מלוכלכת. לא אפרט כאן, אבל מאוד מאוד קיוו שזהות תיעלם בצורה הזו. כמובן שזהות לא תיעלם, זהות רק מתחזקת, ותכף אני אסביר מדוע. אבל באמת השאלה היא, רגע, אני צריך להסביר איפה אני נמצא בכלל, נכון? אנשים לא מבינים, למה אני לא במשרד? טוב, חברים, פאוזה קטנה, אני נמצא במטה של זהות, בראש העין. זהו החדר שממנו ננהל את מערכת הבחירות, ויש כאן הרבה יותר מקום ואור להיכנס לאווירה של הבחירות, התיישבנו כאן במטה. אז חזרה לנושא, ממה כל כך מפחד את הילד שקד? ממה כל כך פחד סמוטריץ' ואחרים? תראו חברים, מפלגת זהות פותחת פתח ועוברת דרכו ונמצאת במרחב של חירות, במרחב כלל ישראלי, לא מגזרי וכיתתי, נמצאת במקום של מנהיגות אמיתית, מתוך מנהיגות של תוכן. מפלגת זהות לא מבוססת במי האפסיים של החלוקות הישנות של רק ימין ושמאל, ורק סרוגים וחרדים וכל מיני גוונים. מפלגת זהות נמצאת בנשמה של כל ישראלי. אני מגיע כרגע מהפגנה למען מטופלי הקנאביס בתל אביב. אפשר לראות את זה בסרטון, תגוללו מתחת, ממש לפני שעה וחצי נעמתי שם. אתם רואים את סמוטריץ' נמצא מול קהל שכזה ונותן נאום שכזה? אתם רואים את הילד שקד מתחברת למועקות האמיתיות של כלל ישראל, לצורך האמיתי לשחרר את השוק, לייצר שפע, להוריד את מחירי הדיור, להוריד את מחירי יוקר המחיה, לדאוג לכך שניתן יהיה לקנות מכונית בישראל, במחיר שבו היא נמכרת באירופה ובארצות הברית, ולא במחיר כפול. באמת מפלגה שמדברת מתוך שבירת כל קונסטרוקציית השיעבוד והריכוזיות והדיפ סטייטיזם הזה. אתם רואים מפלגה כזו שבאמת לא חושבת מתוך החרך, לא מסתכלת מתוך החרך המגזרי והאינטרס הכיתתי אל כלל הציבור בישראל, אלא באמת שוברת את כל הקיר הזה ונמצאת יחד עם הציבור הזה? אין דבר כזה, והם לא מסוגלים להיות שם. זה לא ה-DNA שלהם. כשלידם נמצאת מפלגה שכזאת, זה מייצר מראה לא נעימה. מראה של מציאות שבה הם אמורים היו להיות, מראה של מנהיגות שאין להם. ולכן צריך לשבור את המראה הזו, ולכן צריך לחסל את התופעה שנקראת זהות, ולחסל את התופעה שנקראת פייגלין. אבל מה לעשות שזה לא הולך לקרות, ואין שמחה כהתרת הספקות, ואנחנו נמצאים בנקודת פתיחה הרבה הרבה יותר טובה ממה שהיינו כעת חיה, כלומר, בזמן הגשת הרשימות, במועד א', ואני אסביר מדוע. משתי סיבות עיקריות. סיבה ראשונה היא שבפעם הקודמת אנחנו היינו בשלב הזה ב-0 פסיק משהו אחוז בסקרים, והפעם כבר פעמיים עברנו את אחוז החסימה בערוץ 13, וממוצע כל הסקרים שם אותנו, אם אני לא טועה, במשהו כמו שלושה מנדטים, נכון לעכשיו. כלומר, אנחנו במצב מצוין מבחינה הרבה הרבה יותר טוב, מבחינת ההיכרות הציבורית, ההטמעה הציבורית של הערכים שאנחנו מייצגים, ומבחינת מחנה שלם, מחנה החירות שכבר התוודע אלינו וקמה
לבשורתה של זהות. קמה זה לא מילה. איך אומרים? אני לא יכול לעזוב, אין לי לאן לברוח. זו תקווה שאנחנו לא יכולים לשלול מהציבור בישראל. אז זאת הנקודה הראשונה, מדוע אנחנו במצב הרבה יותר טוב. אבל יש סיבה נוספת. התמונה הפוליטית התבהרה עכשיו בצורה הרבה יותר ברורה. בפעם הקודמת מצאנו את עצמנו מתמודדים מול, אנחנו יודעים עכשיו בדיעבד, פייק מפלגה. פייק מפלגה, הימין החדש, שקרצה לאוכלוסיות דומות לאלו שזהות רדפה אחריהן. אנשים צעירים, אנשי המחנה הלאומי, אנשי ימין צעירים וכו'. אנשים ליברליים. המפלגה הזו לא קיימת יותר. היא חזרה אל כור מחצבתה במה שמכונה, מה שהיה פעם הבית היהודי, בשינוי כזה שאת שולי מועלם החליף הרב רפי פרץ. כלומר, זה אפילו קצת יותר חרדלי. אולי עוד אם יצרפו אליהם ברגע האחרון את עוצמה לישראל, ואז זה בכלל יהיה גוון הרבה יותר חרדלי, הרבה יותר קיצוני. וזה בסדר גמור, מאוד מאוד מאופיין. הם ינסו כמובן בכל מקרה לטעון שהם ליברליים, יתלשו עוד ועוד עמודים ממאמצה של זהות ויהפכו אותם לדפי מסרים, אבל מאחורי החיוך החינני של איילת שקד והדיבור הפסאודו צבאי של נפתלי בנט, נמצאת כל אותה רשימה חרדלית שתשתה את דמם, היא כבר שותה את דמם, עם כל מה שהיא מייצגת ואומר, מעורבות עמוקה מאוד של המדינה בחיי האזרח. חברים, זו אותה איילת שקד שרצתה לסגור עיתון שהביע דעות שלא תמך בה. אתם זוכרים את הסיפור עם ישראל היום? זה אותו נפתלי בנט שנתן תמיכה לעינוי של נערים מקרב בוחריו שלו, כי כן, צריך לענות אותם, כי זה עכשיו מסתדר לי עם האינטרס הפוליטי שלי. אלו מתיימרים עכשיו להיות ליברליים גדולים, כן? ואנחנו עוד נחשוף הרבה הרבה דברים על ליברליות שאנשים הללו מדברים. כלומר, אפשר לדבר מן הפה ולחוץ במושגים של זהות, אבל רק זהות מתכוונת באמת למה שהיא אומרת, ואני חושב שכולנו מבינים את זה. מכל מקום, התמונה הפוליטית התבהרה עכשיו. יש לכם מימין לליכוד את מפלגת החרדל, החרדים הלאומיים, כן, שדיברנו עליה, הבית היהודי הישן, על קרבו ועל קרעיו, מי שזה מתאים לו, סבבה, מצוין. תבדקו מה הוא עשה שם בדיוק המועמדת במקום 9, מה הקשר שלה למפלגה הזאת. אני מציע לכם לבדוק את זה לעומק. מאוד מאוד מעניין מה שקורה על זה, מה שקורה שם. נדבר על זה אולי בהזדמנות בהמשך, מן הסתם. אבל זה מה שיש מצד אחד. ומצד שני, לכל אנשי הימין, צעירים וגם לא כל כך צעירים, שהליכוד כבר לא עושה להם את זה, שלרוץ לליברמן, גם כן לא מתאים להם, למרות שאם לא הייתה זהות, אולי זה מה שהם היו עושים, אבל ברור שליברמן זה פתח לכך שהשלטון כבר לא יהיה בידי המחנה הלאומי, אלא בידי גנץ או משהו כזה. אלמלא זהות לא היה להם למה לבחור. לא הייתה להם מפלגה ליברלית, נאורה, שגם שומרת על הזהות הלאומית, וגם נלחמת, מלחמת קודש, על החירות האישית של כל אזרח. לא היה דבר כזה. עכשיו זה מפלגת זהות שבשונה מן הפעם הקודמת, אין לה את הימין החדש שמבלבל את הבוחרים, המרחב פתוח לרווחה, ההיכרות איתנו גדולה הרבה יותר, המיקום שלנו בסקרים הרבה יותר גבוה, הבידול שלנו מן המתחרים הרבה יותר ברור, יש לנו יותר מחודש וחצי עד הבחירות, ואנחנו נעשה כאן בעזרת השם את מה שצריך כדי, והמטרה נשארה בדיוק אותה מטרה, לקבל את משרד האוצר, לקבל את משרד האוצר בראש ובראשונה, ולהביא לעם ישראל את הרווחה שלו. כמו שאמרתי, אני בא לכאן מהפגנת מטופלי הקנאביס. סיפור זוועה, הסיפור הזה, סיפור של חיבור של הון שלטון. זהות מחויבת לכל מה שהתחייבה לו במועד א', כן? אנחנו מחויבים למטופלי הקנאביס. כל מה שדיברנו עליו, כל מה שכתוב לנו במצע, עד האות האחרונה, אנחנו לא חוזרים בנו. אני פגשתי שם את צפרי רון, והתחבקנו והתנשקנו, וזהו, אני רוצה לומר לכם ש
על אף שהמיקוד בבחירות הללו הולך להיות בעיקר בנושאים כלכליים, בעיקר כלפי הציבור המרכזי בישראל, דברים שמעניינים את כולם ולא רק, פלחים מתוך האוכלוסייה, כלומר כלכלה, שוק חופשי, דיור, יוקר המחיה וכדומה, שוברים בחינוך, אנחנו לא מורידים את העין לרגע, לא מן האבות הגרושים ולא מהנושא של ההתרה, איך שקוראים, ההתרה לצורך הלגליזציה ובראש ובראשונה הנושא של, של החולים. כל ההתחייבויות הללו, כל המסרים הללו נותרו מחויבויות עמוקות של זהות. אני רוצה לענות לכמה שאלות ולגעת בפרשת השבוע. מישהו בא לענות לשאול שאלה. מה זה? חושב על השאלה. חושב על השאלה, טוב. אז נעבור בכל זאת לשאלות בינתיים, מה שתחשב. מה זה? יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, רגע. תודה רבה. רגע, תראה לי. הוא לא כבד. אני לא כבד. מה זה לא כבד? 57 שנה זה מאוד כבד. כן, אבל אתה רזה, אז... טוב. לא, מה יש לך להגיד על זה? טוב, חברים, תודה רבה. הפתעה לא פוליטית. וואו. תודה רבה לכם. באמת הפתעתם אותי. חבר הנאות. תביא המשאלה. משאלה? משרד האוצר, אמרנו, לא? טוב, חברים, רגע, רואים אתכם פה? מי עשה פה את ההפתעה הזו? בואו לכאן, אני אעמוד, תעקוב, תרים את זה. טוב, נמצאים. מי שהגיע לכאן, טוב, חגי היה כאן כבר קודם, אבל הגיע לכאן אורי נוי. אורי נוי מלווה את זהות מיומה הראשון ועוד קודם לכם. עוד הרבה מלפני, ובאמת אחראי לחלקים הביטחוניים. ועוד חלקים נוספים במצע זהות. אורי באמת נכס אדיר. למפלגת זהות. כל כך רציתי שתתמודד על מקום בכנסת, ומשום מה לא רצית, אבל בעזרת השם פעם הבאה בפריימריז הבאים, תבטיח עכשיו למצלמה שאתה מתמודד. לא שחית. לא שחית. אוקיי. וארקדי, המספר 4 הגיע, הפתיע אותנו פה גם כן. ויוסף, יוסף שעושה לילות כימים בשביל לערוך את הסרטונים, יחד עם עוד מתנדבים רבים, ויחד עם ליאור, מעדה במדרגות, אני נמצאת עכשיו בבית חולים בלינסון, בגלל שהיא כנראה שברה יד או משהו, נחבלה, היא בסדר, אבל כולנו מאחלים... הייתה מעורבת במזימה. כן, היא הייתה מעורבת במזימה הזאת? כן, כן. אז אם את צופה בנו עכשיו, ליאור, אני מניח שאת צופה, אז שיהיה לך באמת בריאות טובה, כולנו דואגים לך, אוהבים אותך. יאללה, נשיקה לליאור, כולם ביחד, 3-4, ואוהבים אותך ליאור. ארקדי, מה זה? מה זה העוגות האלה? כולה 57, יש לי עוד, יש לי עוד כמה? 63 שנה יש לי, מה זה? ילד, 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 רבו אתה. לעבודה, עבודה, עבודה. תודה רבה חברים, באמת. ריגשתם, תודה. אף פעם לא עשיתי כזה עניין מימי הולדת, אני כזה טיפוס לא סנטימנטלי, אבל זה באמת מעניין שזה יצא עם האותיות זין נון בדיוק ה-57 הזה, לא? אז בואו נראה קצת שאלות. שאלות ונעבור קצת לפרשת השבוע. פייגלין, מה עם הקנאביס? אתה מתחייב על לגליזציה או שזרקת את הסטלנים בקמפיין הנוכחי? נו, דיברתי על העניין הזה. מי זה שאל? כל לא רואה את השם שלא דיבר, הסברתי, קיצור. זה רץ מהר. פוליטיקאי היחיד שלא מפחיד את הציבור, אלא מביא לי הרגשה של תקווה, אומר אבי משהו וכבר ברח לי. יואו, זה רץ מהר פה. טוב, תודה רבה. פייגלין, אומר אריה חמו, ותר הפעם לימין, תן לנו לרוץ בלי מקלות בגלגלים, בפעם הבאה ניפגש ואם הם יחזבו אתה תוביל, חבל לקלקל לימין, בלי סיפורים ובלי קנאביס, מספיק כבר לטשטש, אתה מפריע לימין, אל תעשה את זה, אומר אריה חמו. אריה חמו, תודה רבה לך על השאלה. אריה חמו יקירי, דבר ראשון, אם מישהו קלקל לימין, זו הילד שקד וסמוטריץ', נא להפנות את הטענות אליהם, לא אליי. אבל, ודבר שני, אריה, מה שאתה יכול לעשות עכשיו הוא לגייס
את כל חבריך ואת כל משפחתך כדי לוודא שזהות תהיה בפנים. אני אומר לך מדוע. משום שכשזהות תהיה בפנים, לא רק את סל הערכים, אה, חגי, גם אתה הגעת, בוא. כשזהות תהיה... מזל טוב. תודה רבה. אני בדיוק מסביר לארי בן חמו, לא חושב, אני עונה לשאלות. המועמד חגי, חגי גרינצייג, אני מרץ, מנתניה, גם כן, מה, איחרת למסיבה קצת? כן, איחרתי בכמה דקות. תודה. יישר כוח. אריה חמו, כן? הרי אתה יודע, אריה, ש-25 שנה עבדך הנאמן ואנשי זהות נאמנים לארץ ישראל ונלחמים על ערכי המחנה הלאומי יותר מכל מי שמתיימר לעשות זאת. ראינו עכשיו, רק עכשיו, כשבמשך חודש וחצי ידנו מושטת לחיבורים על מנת באמת להשיג בדיוק את מה שרצית ועושים הכל כדי לא להתחבר איתנו, שכנראה במקומות הללו לא הערכים של הימין או של המחנה הלאומי, לא ארץ ישראל מעניינת אותם, אלא פוליטיקה קטנה וזולה מעניינת אותם. ולעומת זאת, בזהות אתה מקבל גם בשורה אדירה של זהות לאומית, נאמנות לארץ ישראל, נאמנות לכל הערכים שאתה ואני מן הסתם מאמינים בהם, לארץ שלנו ולזהות שלנו, יחד עם חירות אישית שמדברת אל כל עם ישראל. יש לנו שפה שמחברת את שני הדברים הללו. אנחנו מסוגלים לעשות את זה. בוודאי ש... אנחנו לא הולכים לזרוק את התקווה האדירה שמאות אלפי אנשים כבר נדבקו בה בגלל בקשות מן הסוג הזה שביקשת, ארי, תסלח לי. אבל עכשיו יש לך משימה. לשכנע את כל מי שראה מי באמת לא רוצה את החיבור הזה, את הקולות שלו, לתת לזהות. כי רק עם זהות אתה מקבל גם נאמנות אמיתית לארץ ישראל ולערכי המחנה הלאומי, וגם את החירות האישית של אזרחי ישראל, את השוק החופשי, את הירידה ביוקר האמיתית והמהירה ביוקר המחיה, את הפתרון האמיתי לבעיות הדיור, את הפתרון האמיתי לבעיות הבריאות. מפלגת זהות מדברת, נמצאת בסלון של כל ישראלי ולא רק במקום של המגזר, ומי שמעלה על דעתו לרגע שאנחנו נוותר על הבשורה שלנו בגלל העובדה שכמה חבר'ה שם לא יכלו להתאחד אחד עם השני, נעצור כאן, זה לא יקרה. מפלגת זהות תרוץ, בעזרת השם תנצח, תיכנס בגדול, וכמו שהסברתי, היא כבר מנצחת בגדול. הערכים של מפלגת זהות כבר נמצאים בליבו של כל ישראלי, בסלון של כל ישראלי. אני אומר לכם, אנשים מודיעים לי, אם לא הייתה מפלגת זהות, כבר לא היינו בארץ מזמן, כבר היינו ארוזים. זאת אומרת, זה כבר פועל במציאות. ניצחתם, חברים, ניצחתם. הצבעתם זהות, השפעתם באמת על המציאות. יצרתם פה גורם חדש בתוך הפוליטיקה והתודעה הישראלית, ובבחירות הקרובות גם יהיה לו את הייצוג הנכון לפעול עם הערכים הללו. רק מי שהצביע זהות לא זרק את כולו לפח. רק מי שהצביע זהות. אוקיי, יוסף לברן, יא מלך, אומר פה... ליונל, כל הכבוד לך יוסף. אוקיי, שאלה אחרונה ונעבור לפרשת השבוע. יוסף האגדה, כולם אוהבים אותך. טוב. נחפש שאלות, יש הרבה תובנות וחוכמות. הרבה מזל טובים. א' מור, קחו עליכם במוצהר את הטיפול במעמד העצמאים, העסקים הקטנים, מגזר גדול ודי דפוק. א' מור היקר, בוודאי שאנחנו עושים את זה, ומי שמוביל את זה זה רפי מינס שחזר אלינו, ובגדול כל ההדורים יושרו. נדמה לי שמחר רפי יהיה בדוכן באריאל, לא? ראיתי באיזשהו מקום, אפשר יהיה לפגוש אותו שם. כל נושא העסקים הקטנים מובל על ידי דוקטור רפי מינס, ואתה צודק לחלוטין, א', ב-2018, 44,500 עסקים קטנים נסגרו. זה סדר גודל של 250,000 ישראלים שפוטרו ונזרקו לרחוב למעשה ללא פרנסה. אתה לא שומע מהם, כי אין להם את ועד, כי הם לא עובדי מדינה, כי הם לא עובדים של ועד הרכבת, אז הם לא יכולים להשבית את המדינה.
העסקים הקטנים הם יחדיו המעסיק הגדול ביותר במשק, אבל במדד קלות עשיית העסקים, ישראל נמצאת מעבר למקום ה-50, אחרי רואנדה פחות או יותר. רוב העסקים נסגרים בשנה הראשונה אחרי שהם נפתחים, ואנשים שיכלו להיות מועסקים בעסקים הללו מקבלים כמה גרושים יותר בזכות העבודה של ההסתדרות בשכר מינימום בעסק שכבר לא קיים, אם הבנת אותי. כן, זאת אומרת, פשוט הופכים להיות מובטלים. ולאן הולך כל לאן הולכים כל זכויות היתר? מי באמת מעמדו מובטח והמשכורת שלו צומחת אלו הרף? כמובן, דור א', לא כל עובדי המדינה, דור א', והוועדים הגדולים שלהם ההסתדרות דואגת. בקיצור חברים, לפני שאני עובר לפרשת השבוע, אני רוצה לומר לכם שסיימנו שלב ראשון במערכה לקראת הבחירות מועד ב', האבק יורד, הרשימה הוגשה, המציאות התבהרה, נחשפו גם פרצוף, נחשף פרצופו של הימין, בוא נגיד את האמת, שכולם מדברים גבוהה גבוהה בשמה של איזושהי אידיאולוגיה, רק זהות רבותיי, גם תשמור על ארץ ישראל, גם תשמור על החירות האישית של אזרחיה, של אזרחי מדינת ישראל, רק זהות. ומילה אחרונה, פרשת השבוע, פרשת מסעי, אחרי שהפרשה מדברת על כל מסעות בני ישראל, אומרת הפרשה, אני אקרא את הכל. וידבר אדוני אל משה בערבות מואב על ירדן ירחו לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם. את כל יושבי הארץ מפניכם אתם צריכים להוריש. ואיבדתם את כל משכיותם, ואת כל צלמי מסכותם תאבדו, ואת כל במותם תשמידו, והורשתם את הארץ, וישבתם בה. כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה, והתנחלתם את הארץ בגורל למשפחותיכם. לרב תרבו את נחלתו, ולמעט תמית את נחלתו, אל אשר יצא לו, שם הגורל לא יהיה, למטות אבותיכם תתנחלו. לכל יהודי מגיע, יש חלק בארץ ישראל. ארץ ישראל שייכת קודם כל לעם ישראל, ורק אחר כך למדינת ישראל. עיקרון חשוב של חירות האדם. ואם לא תורישו, ממשיכה הפרשה ואומרת, ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה, והיה כאשר דימיתי לעשות להם מעשה לכם. אז מה קורה כאשר אנחנו מקבלים את הארץ ולא מורישים אותה? מה קורה כאשר אנחנו מקבלים את הארץ ולא עושים ב-67 מה שעשינו ב-48? מה שקורה הוא שמי שנשאר שם מתחיל לצרור אותנו, הופך להיות לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם, ומעיף עליך מתחים של מאות טילים כל כמה חודשים. יש רק פתרון אחד של שלום, של ונתתי שלום בארץ, והוא להתנחל את הארץ ולשבת בה בדיוק כפי שאומר מצא זהות. שבת שלום לכולם.